אז מה זה בשבילכם אורלן? אתה מבין שיש רק חצי שנה עבר ביטוחי. אורלן זה בעצם עולם בפני עצמו. כשאתה לומד לחיות אותו, אז זה הופך להיות חלק ממך. אורלן זה באמת בית חם. אנשים נפלאים, עבודה מרתקת. אני קמה עם חיוך שאני מגיעה לכאן. זה מעבר לשלום באתי לקחת להתראות. שואלים מה קורה, מה נשמע? בכלל, בבית. לא כיף לבוא לבית שכיף בו, שאנשים טובים. זה מה שאני מרגישה, באמת משפחת אורלן. משפחה. אפילו יש לי פה דור שני. אמא שלי עובדת באורלן מעל 10 שנים. אני עובדת באורלן 10 שנים, ואולי גם בפריקים. זה הדור הבא. הגורם שלמעשה מחזיק את התהליך שנקרא אורלן זה המשפחתיות. אורלן זה משפחה, אמצו אותי למשפחה, ככה אני מרגישה. מהמזכירה ועד המנכ"לים. כל העסק פה מנוהל על ידי אבא, אמא והבן. כשאני נכנסת לכאן, האווירה היא פשוט קסומה. חצי מהיום אני פה, וגם חצי מהחיים עוד מעט. לסיים פה ולהגיע מפה לפנסיה, עם הנכדים והילדים, ובשמחה. בית חם, משפחה. כבר אמרו את זה? נראה לי שהעתיקו מאיתנו. לפני 20 שנה, במשרד קטן, הוא ואני לבד. מה שאני זוכר במיוחד מהתקופה הראשונה, זה את החוסר המעש. וכשחגי פתח את אורלן, והוא צלצל אליי ביום שישי בבוקר, ואמר לי, בוא נתחיל לעבוד, אמרתי לו, תשמע, אני לא יכול, זה שאתה עזבת, זה לא מחייב וזה, אמר לי, תן לי 2-3 פוליסות ובוא תראה מה יהיה. אז לפני 18 שנה, בתחילת עבודתי באורלן, נזקקתי בהחלט לפרנסה נוספת, והשתמשתי בפלייר הזה, ובעצם חילקתי אותו לפנות בוקר על רכבים. ציפיתי שנגיע למה שהגענו, ואפילו ליותר. באתי עם חלום קטן, ואני ואורלן לקחנו את החלום, ולאט לאט אנחנו מגשימים אותו. באורלן למעשה מצאתי בדיוק מה שרציתי. גוף נכון לבוא ופתוח לכל מיני יזמות. ראוי אפילו לציין שהעובדים פה מאוד מאוד נאמנים לעבודה. רפי, אני בדיוק בסרט על אורלן, שואלים אותי אם אני אוהב את אורלן. ברור שאני יודעת מה זה אורלן. מי שעובד באורלן אמור לדעת מה זה אורלן. האמת שהתקלת אותי. סורי. תחדש לי. אני יודע שזה על שם הילדים שלו. האמת אמרו לי לפני 2 דקות. אורלן זה כולם יודעים, כי זה ראשי תיבות של הילדים של חגי ויעל. רפי. הלו? האותיות של הילדים של חגי ויעל. על שם הילדים, לא זה? כן. אות מכל ילד, אני תרמתי את הלמד. טל, אלינור, רן, דן, יעל וחגי. איזה יופי. עולם ביטוח זה סוג של עולם מאתגר ומרתק. רוב האנשים חושבים שזה ענף משעמם. לא יודע מאיפה הסטיגמה הזאת, אבל זה ממש ממש לא נכון. אני בתחום שלי, יש לי עניין אינסופי. כל יום זה דבר שונה, כל אדם שאתה נפגש איתו סוכן, הוא שונה מיום ליום. כל היופי שבאורלן אנחנו עושים את זה אחרת. וביחס לענף, שהוא כן די הפרפר, אנחנו נראים צבעוניים וחיים במיוחד. יש פה את כל הכלים להצליח, להתפתח, לגדול. ולכן אני חושב שאם אדם צעיר רוצה להיכנס לתחום הזה, אני חושב שאורלן הוא בית מדהים. איפה ראובן? ראובן, כנס אליי, אנדרי, כנס גם אתה אליי. תעביר את הפוליסות, תשלח לפניקס, תנסה לעשות את הזה, אבל יאללה, עבודה. אוי ואבוי לו אם הוא עשה את החיקוי, ישלם על זה מחיר כבד. ראובן, סיימת? סיימת, בוא, כנס אליי, גש אליי שנייה. תוריד את זה בעריכה בבקשה, בסדר? אמרו לנו, אתם אומרים משפט, אנחנו עוברים פה חקירה של האח הגדול. אז העורך דין שלי, הוא אמר להגיד שאני אוהב את אורלן. 20 השנה שהיו בהחלט טובות ומאתגרות. אני בטוח ש20 השנה הבאות יהיו טובות עוד יותר. נחווה תהליך של התבססות וצמיחה מחודשת, ואם אני לוקח 20 ועוד 20, זה 40, וניקח את 4 מתוך זה, נהיה בסדרי גודל ועוצמות, פי 4 מהיום, זה מה שאני מאחל לנו. אין ספק שלגיבוי המשפחתי יש חשיבות יוצאת מן הכלל. לולא הגיבוי שקיבלתי מאשתי היקרה ומילדיי,
אין ספק שלא הייתי מצליח להרים את אורלן וליצור ממנה יחד איתם את מה שנוצר. אני מקווה שאורלן תמשיך להתפתח, לגדול, מקווה שנמשיך לשמור על מקומנו ונגדל ונתפתח ונהיה הסוכנות הכי טכנולוגית והכי מבוקשת בשוק. זהו? מה, זהו? שאל עוד שאלות. שאל מה הקסם, שנגיד הקסם טמון פה בעבודה משותפת מול הסוכנים, איזה סוכנים יש לנו כאן? תשאל עוד שאלות, באמת, לא הספיק לי הרעיון הזה. שלי, בדוק אני מקבלת על העקומי. רגע, שנייה, זוהר. רגע, חכי. טוב, יש לי מלא עבודה.